בזכות השקעה, פה אנחנו מערכים את, את, את הקבוצה הסגורה, את אמיר מסע, מנהל הקבוצה הסגורה של מועדון המשקיעים, כדי שיבוא ויוביל את החלק הזה של הכנס. אמיר, בבקשה. טוב, שלום לכולם. אני לא יודע אם מכירים את הקבוצה הסגורה, אבל יש פה כמה חברים מהקבוצה הסגורה. הקבוצה הסגורה מתעסקת בביצוע השקעות, לא רק בעולמות אינטרנטיים, גם בעולמות אחרים, חברות פעילות, במיזמים, בנדל"ן. כבר ביצענו השקעות, השקעה אחת שביצענו לאחרונה בחברת סטארט-אפ אינטרנטית. עם אפליקציה מאוד מעניינת, כרגע אנחנו בעיצומה של השקעה במדינת בחו"ל ועוד דברים. הקבוצה הסגורה מיועדת, למשקיעים פעילים, שהגדרנו שרף הכניסה הוא 50,000 דולר יכולת השקעה. היא למעשה מאפשרת כניסה לעולם של השקעות למי שבדרך כלל לא יכול להוביל עסקה באופן עצמאי. נגיד שיש, סתם, מישהו יש 100,000 דולר פנויים להשקעה, הוא כבר השקיע בבורסה, והוא השקיע יש לו איזושהי דירה נחמדה להשקעה, ואולי יש לו עוד כמה אפיקים, אבל הוא רוצה גם לעשות השקעה ריאלית. ובדרך כלל עם 100,000 דולר די קשה לבצע השקעה ריאלית, די קשה להיות משקיע דומיננטי וכן הלאה. הרבה פעמים חסר הידע, הידע שזיד דיבר עליו למשל, של איך לבדוק חברה, למשל איך לבדוק חברת סטארט-אפ, ראיתם תהליכים שלמים, שלקח המון זמן לבסס את הנוער הזה ואת הניסיון ואת המתודולוגיה. בעצם הקבוצה הסגורה באה ואומרת לחברים הללו, בואו נאחד אתכם, נארגן קבוצה על השקעות, על חברות שכבר נבדקו על ידינו, שאנחנו עשינו עליהן את התהליכים שדיברו עליהן גם זי וגם אורן בכל אחד בעולמו שלו. הגענו לאיזשהם הסכמות גם עם הפאונדרים, גם עם עם היזמים של אותה עסקה, הגענו כאן להגדרה גם של מה התמורה שהם יקבלו, תמורת מה, בנינו בעצם את הסטרקצ'ר של העסקה, ואז אנחנו מארגנים קבוצה של משקיעים מתוך הקבוצה הסגורה, היום הקבוצה הסגורה מונה קרוב ל-100 איש, איזושהי תת-קבוצה שמתאחדת יחד ועושה את ההשקעה בצורה משותפת, ואז אנחנו גם נהנים מהסינרגיה בין אנשים, אנשים מתחילים שונים שזים לשאול שאלות שונות, אנחנו ממשיכים לבדוק את העסקה, אנחנו מנהלים את העסקה עבור הקבוצה, לאחר מכן גם מלווים בחלק מהעסקה, או תלוי בסוג העסקה, וכן הלאה. זה עולם תוכן בפני עצמו. אני רוצה להציג ולהזמין היום חברה שאנחנו נמצאים בתוך תהליך הבדיקה והניתוח שלה, חברה שנקראת ווילמה אונליין, ואני אומר רק ממש ככה בהקדמה של כמה משפטים, מדוע החברה הזאת מעניינת אותנו, בלב של משקיעים. אחד, תחום העיסוק של החברה, שוק גדול מאוד, מתפתח בקצבים מטורפים, עומד לפני איזשהן קפיצות וגידולים בתקופה הקרובה עם פתיחת השוק בהיבטים מסוימים בארצות הברית וגם באירופה. שתיים, יזמים מאוד מנוסים עם ניסיון קודם. אחד מהם שדיבר פה קודם לכן בכנס, ראיתם אותו זיו עצמו, אנשים שכבר עשו עסקאות ומכרו חברות, עשו אקזיטים וכן הלאה. לחברה יש מודל הכנסות קיים, אמיתי, מבוסס, לא proof of concept, מודל שעובד, החברה מכניסה כסף כל חודש וכבר מוזנת, כלומר זה כבר סטארט-אפ בשל, סטארט-אפ שכבר מוכר ללקוחות, הוא מוכר לא ללקוחות המשלמים שלו, זה לא end users, קליינטים, צרכנים, בני אדם אלא חברות, יש לו קרוב ל-150 לקוחות פעילים שהם גם מבצעים עסקאות חוזרות, זאת אומרת הם מצביעים ברגליים ואומרים היה לי טוב, אני חוזר שוב ואני משלם לכם כסף עבור השירות. נקודה שלישית, יש פה אסטרטגיית אקזיט מאוד ברורה, ברור לנו שגם יש פה עולם של קשפלואו, החברה מכניסה כסף, מייצרת כסף, תרוויח כסף, היא כבר נמצאת שם, והשלב הבא זה אקזיט, אנחנו כבר יודעים להגיד ולצפוע מי יהיו הגורמים שעשויים לרכוש את החברה הזו בשלבים הבאים ובאיזה סדרי גודל. זאת אומרת, יש עסקאות דומות בשוק הזה שיש להם תגי מחיר מאוד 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 משמעותיים, אנחנו מדברים על 50, 100, 200 מיליון דולר וכן הלאה. זאת אומרת, העסקה הזו מעניינת אותנו בזוויות האלה. אנחנו בודקים את החברה, אנחנו לומדים דברים מסוימים, כל הצ'קליסט הארוך שזיו הציג בתחילת הדרך היום הוא עובר אותו מהצד השני,
הוא עדיין בתהליך, אבל אני רוצה בכיף להזמין את שרון, התציגי. שרון אנגל היא מנכ"לית החברה, וילמה אונליין, שיהיה בהצלחה. תודה, אני אשמחה שנייה אחת, אני אצטרך להפעיל את זה. זה מחובר ממשיך לחשוב שנייה אחת, נעשה את זה. נעשה שאתה נעשה, אנחנו נעשה את זה באיזושהי צורה. שתי דודות נחמה שנחבר את זה? כן. אתה מתחיל לדבר בינתיים? כן. טוב. אני שרון, אני מובילה את דאטה. אנשים טכניים בחברה, תורמים הכל, כולל משקיעים. אני דבר ראשון מודה על ההזדמנות לעלות בפורום הזה אחרי מה שזיו אמר ואחרי מה שאמיר אמר. ועכשיו זה פחות או יותר עולה, אז נשארנו מעט מאוד זמן, ואני לא רוצה לגמור אתכם בתור שבת, הכנתי מצגת מאוד מפורטת על מה החברה עושה וכמה מקצועית היא וכמה השוק נפלא וכמה כל מה שאני חושבת שאת כל המצגת הזו אתם תקבלו בדואר. אנחנו נצא את היחסית לעזרה שנשאר לנו לדבר על מה יפה בחברה. זה קצת שונה ממה שתכננו לעשות, אבל אנחנו נעשה את זה ככה. אז מילה על עצמי, לפני שנראה את השקופים. אני, זיו ואני מכירים מהצבא, מה שאומרת שאם לא יש שיער לבן, זה אומר כמה אני. אני בוגרת נמרם. אחר כך עבדתי 10 שנים בסטארט-אפ ביוטכנולוגי מקסים, שנקרא קומפיוגן, הוא נשאר סטארט-אפ כמעט 20 שנה, עכשיו הייתה לו עדנה. יש לי תואר ראשון באוניברסיטה הפתוחה, תואר שני באוניברסיטת תל אביב. ואחר כך עבדתי עוד כמה שנים טובות באונליין מרקטינג, על כל הפנים שלו. עבדתי בתוך אופרציה שהכילה הקמת האתר, גיבול האתר, תוכנית אפילית, מבניית מידיה, שיווק, שילוח, תפעול, שירות לקוחות. הסתכלתי על כל החברה הזו וכל המסלולים שלה, בתפקיד האחרון שלי בחברה הייתי מנכ"ל. עזבתי לפני 2 וקצת, וחברנו קבוצה מאוד קרובה של חברים מנוסים בתעשייה להקים את וילמה. אז יש לנו פה שקף, שזה נפלא. הנה נאצ'ל, ואנחנו כנראה לא נעשה הרבה יותר מהשנה של נאצ'ל. אפשר לתשובות? בסיבות האלה, גם כשעושים את זה באפור, זה לא עובד כל כך טוב בחושך. וילמה אונליין ומקליפת האגוז. המטרה של וילמה היא להיות ספק של טראפיק איכותי, מתורגת, בתעשייה של האי גמבלינג, תעשיית משחקי המזל וההימורים באינטרנט, שאנחנו נדבר עליה תכף, באמצעות טכנולוגיה שהיא הטכנולוגיה הראשית כרגע, והיא אימייל מרקטינג. החברה הוקמה בסוף 2011 על ידי כבודו ועוד 2 אנשים מתוך התעשייה, כולם ותיקים מאוד באונליין מרקטינג, ואני. אנחנו מחזיקים היום אחד את הנכסים הגדולים, לא עבור וילמה, אלא היום בתוך השוק, הוא דאטאבייס עצום של אנשים שהביאו עניין ונרשמו באתרים שמתעסקים במשחקי מזל. זה לא דאטאבייס של דפי זהב, זה לא דאטאבייס כללי, זה דאטאבייס מצודד לאנשים שאליהם אנחנו רוצים לפנות. אנחנו השקענו הרבה מאוד זמן בלבנות טכנולוגיה של אימייל מרקטינג שלנו, עם כלים שלנו, עם כלי ניטור שלנו, ואנחנו נדבר על האתגרים שבזה, והיום אנחנו מוכרים טראפיק שאנחנו מפיקים על ידי תקשורת עם הדאטאבייס הזה. כתוב פה $50,000 בחודש, יש חודשים יותר טובים, יש חודשים פחות, אבל זה בהחלט הממוצע הנכון, גרוס פרופיט. ואנחנו גדלים היום להפוך לחברה מעניינת. מעניינת את הלקוחות הפוטנציאליים, לא אלה שמקבלים מאיתנו את הטראפיק, אלא אלה שירצו לקנות אותנו. אנחנו ייצרנו את הטכנולוגיה, ייצרנו את הפרופ אוף קונספט, אנחנו רצים את המצגת עכשיו מהר, ואני אראה לכם את זה מאוד מהר, אבל יש לנו היום דאטאבייס
הכי גדול בתעשייה. אתם מכירים קצת שמות מהתעשייה, אתם מכירים את 888 של חברה ציבורית, הדאטה בייס 888 מוערך לפי הפרסומים שלהם, זה חלקם קצת אין מה שהם צריכים לדווח, בסביבות ה-20 מיליון לידים, וזה כולל גם אנשים שעברו באתר שלהם שהם רוצים לציין אותם, אולי אפילו אנשים שעברו באאוטלט מתחת לבניין. אתמול היו בכלכליסט כתבות על טדי סגי ופלייטק, הדאטאבייס של טדי סגי על חברותיו השונות מדברות על משהו כמו הערכה, לא מידע לגבי כל החברות, 30-35 מיליון לידים. אנחנו מחזיקים היום דאטאבייס מאוד מאוד גדול, זה הופך אותנו סך הכל לחברה מאוד אטרקטיבית. חמלים. סליחה? חמלים מה שאתה? 66 מיליון. החמצתי את זה בפתיחה, סליחה. נכון לעכשיו 66 מיליון לידים יוניק, חד-חד ערכיים, של אנשים שהם באופן מובהק רלוונטיים לגמרי. זה לא אנשים, יש הרבה מאוד תהליכים באינטרנט שתזכה באייפד חינם אם תסמן שאתה מוכן לקבל אינפורמציה על גמבלינג או אדיוקיישן או אינשורנס או להבדיל, אם אתה רוצה לקבל קצת כסף בשביל להאכיל את הפרות שלך במשחק באינטרנט או בשביל לקבל נקודות בקנדי קראש, אז תסכים לקבל או להיחשף להצעות בתחום ה... אני לא מדברת על אנשים כאלה. אני מדברת על מאיפה הדאטאבייס, אם מספיק. מילה אחת על התעשייה. תעשיית המשחקי המזל היום היא תעשייה מאוד מאוד רחבה. אנחנו לא מדברים על מאורות קזינו אפלות או משחקי פוקר נכלוליים. החלק הכי גדול בתעשייה הזו הוא הספורט בטינג, שהוא גם נתפס כלגיטימי וגם מאוד מאוד חוקי בהרבה מאוד ארצות ומאוד פעיל. חלקים הנוספים, לוטרי, משחקי מיומנות, סקיל גיימס, שש-בש, כדורגל, רמי, בינגו, קזינו ופוקר. אלה הנתחים העיקריים של התעשייה. אחד המאפיינים הגדולים של התעשייה שהיא מאוד גדולה. עוד דבר מאוד נחמד בתעשייה הזו זה שהיא, זה נזכר קודם, evergreen. זאת אומרת, מי שמשחק היום ישחק גם בעוד 5 שנים. שחקן פוקר נשאר שחקן פוקר, אדם שנוטה להמר בקזינו ימשיך להמר בקזינו, וגם אדם שההנאה שלו בחיים היא ספורט, הוא מסוגל להתעניין ולחוות ולהמר, ייהנה מזה גם בשנים הקרובות. טיפה מספרים, אני חושבת שהמספר הכי חשוב להבין פה זה שהשוק הזה מאוד גדל, מדברים פה על גידול צפוי בין 2010 ל-2015 של 9.1%, כבר היום מראים גידול בשנה הזו בין 10% ל-12%. ועוד מילה אחת, השוק מוערך בסביבות ה-40 משהו מיליון דולר. מיליארד, סליחה. ומגלגל ל-32 מיליארד דולר במדיה. ואנחנו נדבר על זה עוד פעם, זה מאוד חשוב. מדיה כולל גם את הפרסומות שאתם רואים בחוצות של שחקני כדורגל, גם את שלטי החוצות, גם מי שהיה בלונדון לאחרונה, בסאבווי, בכל מקום, בטלוויזיה, כל הדברים האלו הם מדיה. שוק האינטרנט מרקטינג, אינטרנט גמבלינג, משתלב בתוך כל השוק גמבלינג שאתם רואים היום, והיום פורץ את גבולות הגמבלינג. הפרסום של אתרי ההימורים נמצא בכל מקום בעולם בעצם. אני מדבר על איפה בדיוק ואיך. טרנדים עיקריים, קונסולידיישנס, יש הרבה מאוד מרג'רס, אקוויזישנס, קונסולידיישנס, השוק מכתיב הרבה מאוד מיזוגים. אם לקחת את זה מתוך ההרצאה של זיו, זה נותן לנו סוג של תחושה של ארג'נסי. אנחנו מרגישים שהשוק מפעפע מאוד מתחת לרגליים שלנו עכשיו. בכמה חודשים האחרונים היו מספר מיזוגים מאוד משמעותיים במספר קניות. חברת פלייטיקה נמתה כבר מזמן, ממש עכשיו הייתה קנייה של פוקר סטרטג'י, חברה שהתמחתה בייצור תוכן לשחקני פוקר, החזיקה קהילה, החזיקה דאטאבייס של 6 מיליון שחקנים ונמכרה ב-50 מיליון דולר. וכמה נמכרה פלייטיקה? מעל 100 מיליון דולר עם דאטאבייס של 5 מיליון שחקנים. פרופורציות מבחינת השוק. יש הרבה מאוד קונסולידציות בין
אופרטורים, בין מפעילים של אתרים כאלה. סליחה, אני הבנתי שבארצות הברית גם יש בחלק מהמדינות גם נטייה לאשר גם... נכון, נכון מאוד, זה הטרנד של הרגולציה שם בדרך לעבור עוד רגע. מבחינתנו, הדברים שקורים היום בשוק הם הזדמנויות ואני רוצה להסביר למה. קונסולידציה אומרת שבא גוף גדול א', גוף גדול ב', התאחדו אחד עם השני ועכשיו יש להם שני דאטאבייסים שהם צריכים לעשות להם את המקסימום. בין דאטאבייסים של אופרטורים שונים יכולה להיות חפיפה של 60, 70, אפילו 80 אחוז, מפני ששחקנים משחקים ביותר במקום אחד בו זמני, וגם מזזים קדימה. משחקים פה, משחקים גם שם, בסביבות 4-5 מקומות, נמאס להם פה, הם הולכים למקום אחר. שחקן אמיתי מוכר אצל הרבה מאוד אופרטורים, יש להם אתגר לאחד את הדאטאבייס הזה ולהפוך את הדאטה לדאטה שיניב להם הכי הרבה תשואה. התרחבות של הפעילות מונעת מזה שלאופרטורים יש אופרציה. מה זה אופרציה בעצם? זה אתר, כמו שדיברנו עד עכשיו, והשיווק שלו, ומערכת שירות הלקוחות שלו ומערכות הסליקה שלו, ומערכות הריטנשן שלו והניסיון שלהם וניהול סיכונים. כל הדברים האלה אפשר לקחת ולהעתיק מתחום הקזינו לתחום הלוטו, או מתחום הלוטו לתחום ה-binary option trading, שוודאי שמעתם עליו, יש פה הרבה מאוד אתרים למסחר באופציות בינאריות, שזה קרה דקה אחרי שהתחילו אתרי הפורקס. לפני שנתיים בערך אתרי ה-binary options היו על ההיט הגדול, היום על ההיט הגדול הוא לוטרי. אתם תראו יותר ויותר אתרים שמוכרים כרטיסי מנוי להשתתפות בהגרלות בארצות אחרות. זה אומר שהם מנסים לקחת את הלקוחות שיש להם ואומרים, בטח יש חפיפה בין אנשים שמוכנים לנסות את מזלם באלף לאנשים שיהיו נכונים לנסות את מזלם בבית. לא צריך חינוך בקופות כזה. זו שאלה שצריך לפתור אותה, אבל הם בהחלט עושים מאמצי קרוס-סלינג, להעביר אותה ממקום אחד למקום אחר, ומאמצי קרוס-סלינג בדרך כלל עושים במסה, אני לוקח את כל הלקוחות שלי ואני פונה אליהם. נחזור לנקודה הזו בהמשך. רגולציות. רגולציות הן ההזדמנות האדירה של וילמה. יותר ויותר מדינות רוצות לקבל את עצבי המסים והופכות את השוק של ההימורים לשוק מוסדר, חוקי, מאורגן, ומכתיבות בצורה מאוד ברורה מה יקרה ומה לא יקרה. לנו זו הזדמנות פז, בגלל שאנחנו עובדים בתוך שוק ההימורים בצורה מאוד חוקית, כל מקום שבו נכנסת רגולציה, אנחנו יכולים להיכנס לכלי השיווק שלנו ולמקסם את היכולות של האופרטורים, של מפעילי האתרים, לקבל גרפיק. אנחנו נדבר על רגולציה בהמשך, היא פותחת לנו הזדמנויות מיוחדות. מה שעוד הרגולציה עושה, היא שהיא מאפשרת לשחקנים שעד עכשיו בעצם לא הבינו שום דבר בגמבלינג להיכנס לתוך השוק הזה של גמבלינג. למשל, ברגע שהייתה רגולציה באיטליה, רשת גדולה מאוד של סופרמרקטים, כי מה הפעילות לא טובה. בגרמניה נפתחה רגולציה וקונצרן תקשורת מאוד גדול שמכיל הרבה מאוד פעילויות גם של שיווק וגם של קול סנטר בשם בורדה. נכנס לפעילויות של הימורים. כי יש להם את השוק, יש להם את האפשרות, יש להם את הכלים, וכל מה שחסר להם זה את היכולת לקחת את השוק שלהם ולהפעיל אותם על אופרציה חדשה. סוציאלית, בין האנשים וגם מבחינה חוקית, השוק הזה מקבל שם וניחוח הרבה יותר אטרקטיבי. הוא גם נראה קצת סקסי וקצת מעניין, אבל הוא גם הרבה מאוד חוקי. והרבה פחות מחלולי. ומה שחשבתם כשראיתי אותי אולי על כך פעם ראשונה, והיא אומרת, גמבלינג, אז זה לא כזה לא. זה ממש ממש טוב. בואו נדבר רגע על רגולציה. בארצות הברית נפתח, הפוקר נפתח בנובמבר השנה הזו, כל העיתונאות מלאה במאמרים מאוד מקיפים על איך נראה באטלנטיק סיטי בלס וגאס, בחבירה עם אופרציות אינטרנטיות בשביל לפתוח לעצמם פעילות אונליינית, רואים את זה קורה מאוד מהר, אבל מה ההזדמנויות האלה בשבילנו? בשביל מה? נכנסות פירמות חדשות לאונליין גמבלינג. עם הפירמות שאתם מכירים היום בתחום הגמבלינג זה MGM, הרה, סיזרס, ווין, כל האופרציות שאתם מכירים מתוך האופליין גמבלינג, זו המילה. נכנסות היום לחברויות או לשותפויות עם 888, עם פלייטק, עם ביווין,
בשביל להשתמש בפלטפורמה שלהם ולהקים לעצמם נוכחות אינטרנטית. לא מתחרים של האתר היא אונליין, רוב הסיכויים שלו, מי שרוצה לבוא לגעת בצ'יפים ולנסוע לניס וגאס עושה את זה, אבל שאלה מה הוא עושה בשאר הזמן, כשהוא לא שם. כשהוא לא שם, אולי אתה נגעת בנקודה נכונה, אז אתר, זה נושא, אתר קצת אתרוגני. אתר הימורים בנוי מפלטפורמה שמציעה את המשחקים, שנמצאת מאחורי הפנים. כלומר, מערכת הניהול, מערכת ההפעלה של הקזינו זה דבר אחד, והאתר עם הייצוג שלו, עם השם שלו, עם פעילויות השיווק שלו, אל מי הם פונים, מה הם מציעים, מה העסקות, זה דבר אחר. מה שהם מציעים פלטפורמות? כל הגופים האלה, פלייטק, 8, בימוים, כל אלה, 888, מציעים פלטפורמות. אתם מציעים. אנחנו לא מציעים פלטפורמה, אנחנו מציעים שיווק. אנחנו מציעים טראפיק. כשאת אומרת פלטפורמה, זה האתר עצמו או שמדובר בטכנולוגיה שעדיין? טכנולוגיה. טכנולוגיה שמפעילה משחקים. משחקים שונים, רולט, סלוטס, פוקר, בלאקג'ק. זה טכנולוגיה שם. אתם מתעסקים בשיווק. אנחנו, תראו, בואו נעשה רגע ריסט, טעות שלי. אתר צריך להיות, כמו שהציג את אורן בפניי, צריך להיות אתר, צריך להיות לו עיצוב, צריך להיות לו כתובת. ומאותו רגע, זה דומה לאדם שפתח חנות, ייצר אותה מאוד יפה, סידר יופי של חלון ראווה, ועומד מחוץ לדלת ככה ומחכה. מפני שאם לא יבואו אליו אנשים, האתר הזה לא קיים. אין לאתר קיום בלי טראפיק. טראפיק כזה, טראפיק אחר, אני חושבת שאורן החביר על זה מילים, לפניי וחבל לי לחזור על זה, הכי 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 חיוני לקיומו של אתר זה תנועה. תנועה של אנשים שמתעניינים במה שהאתר הזה מציע, יפעלו בו ויביאו כסף לבעל האתר. ינסו, יעברו את כל תהליכי הקנייה, מכירה, שעשוע, מוניטיזציה, כל המילים היפות, ויעשו קנייה. אנחנו, נחזור אחורה, מחזיקים דאטאבייס של אנשים, שמעוניינים לשמוע איפה יש אתרים כאלה ומה הם מציעים, ואנחנו יודעים לתקשר איתם. אנחנו יודעים להגיד להם, תשמעו, נפתח עכשיו אתר כזה, הוא מציע הצעה כזו, יש לו וולקאם בונוס מסוים, תפקיד $10 תקבל עד 100% בונוס, תקבל $7 פרי בשביל לשחק, תקבל ספין אחד ביום, במכונה ותנסה את מזלך, שלל הצעות שהאתרים האלה מציעים. אנחנו יודעים לתקשר את ההצעות האלה לקהל. איך אתם מתקשרים איתו? באמצעות אימייל מרקטינג. אימייל מרקטינג, טכנולוגיה מאוד מאתגרת, אני חושבת שאנחנו ניכנס אליו עכשיו. אימייל מרקטינג הוא הכלי הכי קוסט אפקטיב להגיע להרבה אנשים בצורה אישית. עם בעיה של חוק הספאם. עם בעיה של חוק הספאם. עם בעיה, זו בדיוק הנקודה. מפני שחוק הספאם מצד אחד מסביר למי מותר לפנות ולמי לא. ומבחינת החוק, ברגע שבא בן אדם ואמר, רוצה אני לקבל אינפורמציה, אתם מסוגרים, אתם צריכים להיות מסוגלים לקבל. אלא שבמקביל לחוק הספאם מתקיימים גם כלים שנקראים אנטי-ספאם. כלי אנטי-ספאם פילטר, אז הכלים האלה עוסקים ולחשוב בשבילך מה בעצם אתה רוצה לקבל ומה לא. דיברנו לפני כן על חוויית המשתמש של ג'ימייל, מה בעצם חי בראש של ג'ימייל? הוא מחליט בעצמו. הוא מחליט בעצמו את מה שהוא חושב שהכי נכון לנו כמשתמשים לקבל. כלומר, אם, אני חושבת שהדוגמה הכי קטנה היא לומר, יש לי מחר יום הולדת, ואני שולחת, לא, אבל שלא, ואני שולחת מכתב ל10 מחבריי הטובים, בואו אליי מחר הביתה ב5 ונעשה מסיבה ויהיה נורא כיף. לא מכרתי, לא הצעתי, לא קידמתי, לא שמתי לינק, לא אמרתי מילים שיכולות להרגיז את ג'ימייל שיחשוב שאני מקדמת משהו כמו בחינם, או מבצע, או מכירה מיוחדת. אז מה אני חושב שלי ליום הולדת? אם אני שולחת 10 מכתבים כאלה, אין שום בעיה. גם אם אני אשלח 100 מכתבים כאלה, אין לי שום בעיה. אבל אם אני אשלח 100,000 חברים כאלה, גוגל יחליט בעצמו שלא יכול להיות שאני בחורה כל כך מקובלת. ויחסום את המיילים שלי. אף אחד מהחברים שלי, שאוהבים אותי מאוד ורוצים לחגוג אותי את יום הולדת שלי, לא יקבל את המייל שלי. ולא דיברנו פה לא קזינו, ולא מבצעים,
ולא שום דבר. תחשבו על סופרמרקט, אתם חברים במועדון הלקוחות של סופרסל, והם רוצים לומר לכם מסר נורא ברור. לרגל החג יש מבצע, אחד ועוד אחד חינם, 200% כל המילים האלה מקפיצות את, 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 את מנועי הגילוי של ספאם בטירוף. והמייל הזה יחסם, למרות שאתם באמת רשמתם במועדון הלקוחות ובאמת רוצים לקבל את ההצעה הזו שהסופרמרקט מציע. בהקשר הזה בואו נחזור על עולם הקזינו, אנחנו מסתכלים על מצב שבו הקזינו מאוד רוצה להגיע להרבה מאוד אנשים באופן אישי ולהציג בפניהם הזדמנות. ונחסם. הוא יכול להשתמש בזה להרבה מאוד מטרות, אבל התעשייה הספציפית הזו של קזינו, אחת משתיים או שלוש התעשיות שנמצאת בעין הסערה של חסימת הספאם בעולם. ולכן האתגר הכי גדול הוא מה שאנחנו קוראים פה דליברביליטי. היכולת להגיע עם האימייל לתוך התיבה הנכנסת, לתוך האינבוקס של הבן אדם. למה דווקא אימייל? מה כל כך מיוחד באימייל? אנחנו רואים את זה סנייפר שוט. אני חושבת שאמיר יתעניין, אז אני אשלח לאמיר. אני לא אשים באנר, אני לא אשים שלט חוצות בדרך של אמיר למשרד, בתקווה שאמיר יראה את השלט וגם יקרא אותו וגם יפנים מה כתוב בו. אלא אני אשלח מייל לאמיר, ואני אקווה מאוד שאמיר יקדיש את הזמן, אני צריכה לגרום לזה שאמיר יראה את הסאבג'קט ליין, בשורת הנושא, יבין שרון, מבקשת להציע לך הצעה, תגיד, אני פותח. שזו אמנות לפני הזמן שתדבר עליה. ברגע שהוא פתח, יש לי עכשיו שבריר שנייה של תשומת הלב המלאה של אמיר למסר שלי. הוא לא מסתכל על זה בדרך לעבודה, או רואה באנר בזמן שהוא קורא את החדשות מוויינט, בצד רץ משהו. הוא עכשיו פתח את הלב, הוא מבין שהוא לקבל עכשיו מסר מני, הוא יושב עכשיו מולי ומקשיב לי. לשבריר שנייה. אבל יש, קיבלתי פה אחד אחד. אני יודעת מה אמיר אוהב. אני יודעת אם אמיר רוצה לעשות השקעה, או אמיר רוצה לעשות מכירה. אני יודעת איזה תחומים מעניינים אותו, אני יודעת איזה משחקים מעניינים אותו, אני יודעת איזה סוג של הצעות מעניינות אותו, אני אפילו יודעת, עם הזמן, איך לכתוב לו, בשביל שהוא באמת יקשיב לי. לא, אני פשוט למדתי, כי בהתחלה כתבתי לו נורא ארוך, ראיתי שהוא לא מגיב. ואז שלחתי לו את מייל יותר קצר, ראיתי שהוא כן מגיב. ואז שמתי תמונה של המוצר שאני רוצה להציע לו, וזה לא שיפר בכלום. אבל כששמתי קובץ מצורף עם הרבה אינפורמציה, הוא פתח אותו. עם הזמן אני לומדת שהוא כן פותח קבצים נגלים, אבל הוא לא פותח תמונות, והוא מבקש את המסר קצר, והוא מחפש דברים שהם מסכום מסוים ומעלה פחות מזה פחות מעניין אותו. לכל 60 מיליונים את עושים דפיונים כאלה שבטחו? איזה כיף, נכון? וואו! איזה כיף! אני אספה לי, לא הייתי מראה את הפרצוף שלי. אין לי כל הכבוד מה. הייתי להתחיל עד גיל 6, לא פעם אחד. היום אני כבר 13, לא נעים. עוד שאלה, איך תיגע את 60 מיליון בעוד ש-888 שחברה יהודית להימורים לא יצאו לכמות כזאת של לקוחות? שאלה מצוינת, תודה על השאלה. תודה גם לך. אני מודה לך על השאלה. זו הזדמנות נהדרת לומר מה המודל שלנו. אנחנו מקבלים את הדאטאבייס הזה מאנשים שמפעילים אתרים, מאפיליאטים שעובדים בתחום, מכלים שקשורים לזה, בפורומים, כל מקום שבו יש את המידע על האנשים, אבל רוצים להוציא מהם יותר כסף, למקסם את ההכנסה מהם, או במידה הכנסה מוניטיזציה, הם אומרים, הנה הזדמנות, אנחנו נציע להם עוד הצעות, ואנחנו נצליח לקבל מהם הכנסות. אנחנו לא קונים רשימות, אנחנו לא מורידים רשימות, מזמינים רשימות, גונבים רשימות חס וחלילה, אנחנו מקבלים רשימות מאוד יהודיות, ואנחנו חולקים את כל ההכנסות שאנחנו מקבלים חצי חצי עם מי שנתן לנו את הרשימה. הרשימה לא שלכם. הרשימה ניתנת לנו לעסוק במה שאנחנו רוצים לצרכי מוניטיזציה. אבל יכול לקחת להביא לבית אחר. יכול. שנתיים לא קרה. לא קרה. כן, תיאורטית יכול. בפועל סביר מאוד שאת השחקן הזה אני כבר אכיר. בואו נחזור לנושא החפיפות. השחקנים מוכרים משחקים במספר מקומות. יש חפיפות מאוד גדולות. אנחנו היום מכסים כמות גדולה מאוד בשחקנים. באחד השקפים הקודמים היה כתוב שיש 400 מיליון, או קצת יותר מ-400 מיליון שחקנים גדולים, מיליון ו-66 מיליון וגדל כל הזמן.
מצבנו סביר. אנחנו עובדים בצורה שמי שנותן לנו את הליד מקבל חצי מהרווח. ואזי הם רוצים להיות הראשונים שיתנו לנו את הליד. הראשון שנותן לנו את הליד הוא זה שיקבל את הרווח אחריו, השני נגיד לו סליחה, אנחנו כבר, יש מישהו שמרוויח על הבן אדם הזה. First come, first serve. ולכן יש סוג של race condition. אנשים מנסים לתת לנו את הליד כמה שיותר מהר. וככה מגיעים מהר מאוד ל-66 מיליון. אני יודע למה מדובר על הבעיות של הכניסה לרשימת צפן. אתה לא ספר. אני מיד אספר. סליחה, אני אדע את זה בהמשך. אם אין עוד כמה תכונות עיקריות, מסוגל ליצור מערכת יחסים עם הלקוחות על ידי לימוד העדפות שלהם, ומסוגל לאפשר לנו אופטימיזציה יותר טובה של היכולת להגיע אליהם. מה צריך בשביל זה? אני מדלגת עכשיו על עולם שלם של טכנולוגיה, והולכת ממש בראשי פרקים של מה צריך. צריך תשתית טכנולוגית, מחשבים, שרתים, צריך מערכת שליחה וכלי ניטור בשביל לבדוק כל הזמן עד כמה טוב אתה במה שאתה עושה בתהליך הזה של להציע תחבור לאינבוקס. ופה תמונה התשובה לשאלה שלך, אדוני, היכולת ללמוד כל הזמן מה עובד ולשכלל את זה, וכשיעשו שינוי מסוים וזה כבר לא יעבוד, לשפר את זה שוב. זה מה שאנחנו עושים, שהוא צוות שלם שלומד לאפשר את החדירות של אימיילים לתוך האינבוקס, בוחן אותה, מודד אותה, וברגע שמשהו משתנה וזה כבר לא חודר יותר, אפילו ברמה של קמפיין אחד, יש פה בחדר 100 אנשים, נניח שהצלחתי לשלוח ל-30 אנשים, בואו נחזור לדוגמת יום הולדת שלי, 30 אנשים זה עבר, ואחרי 30 הוא אמר, אין סיכוי שיש שם מהחברים, אני עוצר את האימיילים ואני לא מרשה לה לשלוח לכל ה-70 אחרים, אני עדיין רוצה להזמין עוד 70 משל יום הולדת שלי. ואז אני צריך להכניס שינוי מסוים, טכני, בתוך האימייל, ולשלוח אותו שוב, כך שמערכות המייל, ג'ימייל לצורך העניין, לא לזהה שזה אותו אימייל, ואני עדיין אוכל לעשות את אותה הזמנה לאותם חברים שלי להגיע לאותו אירוע. זה בצורה מאוד גבוהה, כן. התשובה שלנו את התפורה והפלטפורמה שכך זה להתאים את עוד אוכלוסיות שלא דווקא באמבלים? כן, בוודאי שאפשר. בוודאי שאפשר, אבל יש סיבה אחת שאנחנו מפוקסים היום בתעשייה של הגמלים. והיא שהתעשייה הזאת, הכאב בה הוא הכי גדול. אנחנו בכל זאת מדברים על סטארט-אפ, הסטארט-אפ בא לענות על כאב מסוים. אנחנו עבדנו ב... אנחנו עבדנו ב... אני פספסתי פה שקף אחד שלנו. אנחנו עבדנו בתעשייה הזאת של אימייל מרקטינג הרבה מאוד זמן. ובתוך התעשייה הזאת ראינו באונליין, סליחה, באונליין מרקטינג הרבה מאוד זמן, ועבדנו עם הרבה מאוד מהגופים שהיום הם לקוחות שלנו. נתנו להם שירותי שיווק, אפיליאטים בסוכנות שיווק, וראינו איפה הכאב הכי גדול שלהם. להשיג שחקן בתעשייה הזאת של הגמבלינג, עלות הבאה שחקן יכולה לנוע בין... בין 300 דולר ל-1,000 דולר. להביא שחקן. תוחלת חיים של שחקן והרווח וההכנסה שהוא מביא לאתר שבו הוא פעיל יכולה להגיע לאלפי דולר. כלומר, שווה להם להביא שחקן ב-1,000 דולר ולשמר אותו. אין הרבה תעשיות שערך שחקן כל כך גבוה. מצד שני, בגלל שהתעשייה הזאת נמצאת בעין הסערה של כלי חסימת האימייל, של האנטי-ספאם פילטרס, הכאב נורא גדול. התסכול נורא גדול, עושים קמפיין גדול, עושים קמפיין נפלא, משלמים על פרסום בטלוויזיה ובסאבווי ובשלטי חוצות ועושים תהליך נהדר, מגיעים 100,000 איש נרשמים לאתר. ועכשיו מה? הרי לא תתקשרו ל-100,000 איש, זה לא כלכלי. צריך לשלוח להם אימייל, להגיד להם תודה שנרשמתם, הצעה מיוחדת לאלה שנרשמו, תודה שבאתם, עכשיו יש לנו את המסלול שדרכו אנחנו הופכים אתכם לשחקנים פעילים, נאמנים ונחמדים באתר שלנו. אבל לא תוכלו להתחיל את התהליך הזה אם לא תתפסו את הבן אדם הזה באימייל. בפועל היום, רוב האימיילים לא נשזפים על ידי אין אדם. היום הסטנדרט התעשייה אומר ש-80% מהאימיילים שנשלחים בכלל לא נצפים. זה לא שמישהו רואה אותם ומחליט לא לפתוח אותם, או פותח אותם ומחליט לא לפעול לפיהם. הוא לא רואה אותם בכלל. אנחנו קצת מדלגים בין הדברים, כי אני מנסה לרוץ טיפה יותר מהר.
מה בעצם היום יש אפשרות לאנשים האלה לעשות? אותם אופרטורים שהשקיעו כל כך הרבה כסף, מה הם יכולים לעשות היום? הדבר הכי שהם יכולים לעשות זה למצוא פתרונות שליחה שיאפשרו להם לשלוח מסרים שקשורים לגמבלינג ולקוות שבאמצעות הפתרונות האלה הם יוכלו לעשות דליברי טוב לאנשים ולהביא את האנשים אליהם לאתר. עינת של יש פתרון, הפתרון הנפוץ יותר הוא Email Service Providers, ESP, כל מיני iContact, Constant Contact, Aweber, כל מיני שמות שאתם מכירים, אולי אתם מכירים למטה כתוב Powered by כך וכך. רובם לא מאפשרים העברה של Gambling Related תוכן, חלקם גם אם הם מאפשרים הם עושים את זה במקביל לדברים אחרים ולא בתוך עדיפות ראשונה. ובשביל להגן על התשתית שלהם, הם יאפשרו לך בסופו של דבר כבעל עניין לתקשר רק עם אותו חלק של הלקוחות שמגיב לך. שלחתי את ההזמנה ליום הולדת שלי, ל-100 איש, הגיעו 30 איש, למסיבה הבאה אני אשלח לאותם 30 איש שיסכימו, כי השאר, בעצם זה שהם לא מגיעים, לא פותחים ולא מתייחסים לאימייל שלי, הם פוגעים במוניטין של מערכת השליחה שלי. בעברית קלה הם פוגעים ביכולת שלי להמשיך לשלוח. וזה דבר ש-ESP לא יכול להרשות לעצמו. מה עם SMS? SMS הוא שיטה אחרת, מערכות השליחה והחיוב בהן שונות, אנחנו לא ניגע בזה, סליחה, כי אנחנו מחוץ ל... הם לא חלק מהם? לא בדיון הזה. דרך אגב, חלוקת הקבוצה לקבוצות, לקבוצות שלנו, כל כך הרבה, תקיד במילה אחת יש שתי דרכים להרגיז כלי שמחפש פעם. אחת היא לכתוב תוכן לא טוב, ואז זה לא משנה אם שלחת אחד או מיליון, זו בעיה. והשנייה היא להפסיס כמויות. חלוקת הפרוטות יכולה לפתור חלק מבעיית הכמויות, גם זה לא, זה תהליך נלמד. עדיין אתה נתקל בבעיות אחרות, בגדול לא. זה הרבה הרבה יותר מורכב מזה, וזה גם לא משהו שברגע שלמדת אותו, אתה יודע, אבל אין פה איזה שתי טיפות של רוטב סודי שאתה תטפטף על האימייל במאה שעה הוא ירוץ. הוא יכול לרוץ ב-100,000 הראשונים, וב-101,000 האימייל הזה יחסם. הכוח שלנו הוא כל הזמן לבדוק מה שלום האימייל הזה, ולזהות שב-101,000 הוא נחסם, לעצור את הקמפיין, לשנות את המייל, לראות שאנחנו משנים את האימייל הזה למשהו שכן יעבור, ולהמשיך את הקמפיין שהוא ירוץ הלאה. וכך אנחנו מגיעים ליותר אנשים, מאפשרים להפצה של המסר השיווקי שלשמו התכנסנו בצורה יותר אפקטיבית, והוא מביא ערך למקומות שבהם הוא הולך, התנועה יותר אפקטיבית. חבל על השקף הזה, בואו נתקדם מהר. אפילו על זה נדלג. דיברנו על איך אנחנו מקבלים את הלידים. בואו נרוץ אפילו על כל התהליך הזה. אני רוצה להגיד לכם משהו נורא מהותי לגבי ווילמה, כי אני לא רוצה להציג את כמה אלו לתוך השבת. ווילמה קמה על הכאב של מפרסמים שהם לא מגיעים לאנשים שהם שנרשמו להם. הם לא מגיעים לאנשים שנרשמו להם, זה כסף על הרצפה. השקענו כסף בלהביא לקוח, והלקוח הזה לא מתקשר איתנו. לא מתקשר איתנו, אנחנו לא יכולים להוציא ממנו ערך. יש פה השקעה שהולכת לאיבוד. האימיילים האלה מתיישנים עם הזמן. יש פה סוג של דחיפות בטיפול בהם, והם רוצים לעשות להם מוניטיזציה. מסיבות שונות ומשונות, הדאטאבייס הזה מצטבר. הם שמחים מאוד לתת אותו לנו. אנחנו מחזיקים אותו אצלנו. אנחנו עושים לו סגמנטציה בהתאם לכל אותן תכונות שלקחתי את אמיר בתחילת הדרך בתור מקרה פרטי, מה הוא אוהב, איך הוא אוהב, מתי הוא מגיב, למה יהיה לו נוח להגיב. ובצורה הזו אנחנו פונים לדאטאבייס הזה בצורה הכי אפקטיבית. והדאטאבייס הזה עושה מה שאומרים לו. תראה, יש מבצע פה, כדאי לך להקליק. הוא מקליק, מגיע לאתר, מאותו רגע הוא מגיע לתוך החנות שיעשו איתו משהו. הדאטאבייס הזה שומע, לומד, אנחנו מפרסמים אל האנשים שבתוך הדאטאבייס הזה. הזדמנות, הפרסום היא הזדמנות אחת, מההזדמנות הזו אנחנו עושים לנו כסף, אנחנו מוכרים פרסום ויש לנו צוות מכירות שמוכר לקזינואים השונים או לאופרטורים השונים הזדמנות לפרסם, ומזה אנחנו חיים היום בהכנסות. כמו שאמרנו, אנחנו מאוזנים, אנחנו
מייצרים, מאחר שאנחנו מכניסים כל הזמן כסף חזרה, אז יגדל יוצא את המחירות, יוצאנו את זה, אנחנו מאוד מאוד קרובים לאיזון תפעולי. אבל הנכס האמיתי שנבנה בחברה, הוא הדאטאבייס, זה אחד. הנכס השני שנבנה בחברה, אני חושבת שזה אחורה דווקא, הנכס השני שנבנה בחברה הוא צוות, דאטאבייס, מערכות טכנולוגיות למיילים ולניטור של מיילים ולהצליח לחבור לדאטאבייס הזה ולתקשר איתו, ידע שנצבר לגבי איך עושים את זה, לגבי מה הולך בשוק, לגבי מה עובד, הרבה מאוד אנחנו נותנים ייעוץ לאופרטורים, ללקוחות שלנו, מה כדאי להם לעשות, הם מבינים מאוד טוב, אנחנו מבינים באיך לשווק את זה, ואנחנו נותנים להם הרבה מאוד ייעוץ ששווה להם כסף, הם משלמים עליו, וצוות שיודע להוציא את כל זה לפועל. דילגתי על השקף של התחרות, כי אנחנו שכן ננסה לקצר, אבל יש פתרונות של תחרות. אפשר לחלק אותם לשלוש קבוצות עיקריות. קבוצה אחת היא יכולות מיילים שהאופרטורים מפתחים בעצמם. זה נפלא לנו, זה נותן לנו המון הזדמנויות לעזור להם, לעשות להם ייעוץ, לתת להם שירותים, מפני שמיילים זה לא יכולת שאתה מפתח, זה יכולת שאתה צריך לפתח ולשמר. ואם זה הביזנס שלנו, אז זה מה שאנחנו יכולים לעזור להם, הם הביזנס שלהם זה להפעיל אתר. הסוג השני של התחרות זה כל מיני חברות שאנחנו מגלים שנותנות פתרונות אימיילים, אבל לא בתחום הגמבלינג. בתחום הגמבלינג מציב אתגרים מיוחדים שצריך לדעת להתמודד איתם, וזה מה שלמדנו לעשות. והסוג השלישי הוא כל מיני חברות שנותנות פתרונות חלקיים. One man show שיש לו דאטאבייס קטן, או two man show שיש להם איזושהי מערכת שליחה שמוצלחה בגמבלינג, אבל יש להם גבול ליכולת שלהם או לכמות הקמפיינים שהם יכולים להריץ. אנחנו בנינו אופרציה שהיא יכולת סקלבילית, שהיא יכולה לגדול ויכולה להתחזק בהתאם לצרכים. הוכחנו את ה-proof of concept shift, יש את הטכנולוגיה, הדאטה ולידית ואומנם רלוונטית כמו שאנחנו חושבים, אפשר למכור את הדאטה, בכל מיני, את הטראפיק בכל מיני מודלים, ואנחנו מוכרים אותם במספר מודלים כבר היום, ויש דרישה לשירות שלנו. מילה אחת אני מניחה שתהיה על אסטרטגיית האקזיט, פשוט כי אני באה אחרי ההרצאה של זיו, זה יעלה. תראו, דיברנו על זה שנכנסים גופים חדשים לשוק ולא מבינים בגמבלינג. דיברנו על זה שבאים גופים ששייכים לעולם הקזינו האופליין, עולם הקזינו הגשמי, ורוצים לעבור לעולם הווירטואלי של אונליין. דיברנו על רשתות סופרמרקטים, על רשתות שיש להם צרכנים, והם רוצים להגיע לקהל של הגמלרים. אנחנו מחזיקים היום דאטאבייס עצום של גמלרים. זה פור אדיר בפתיחה למי שרוצה להיכנס לזה. אם מישהו רוצה היום להיכנס עם סיזר ורוצה לעלות אונליין, והיא יכולה לקחת את טווילמה ולהגיד, אוקיי, יש פה דאטאבייס גדול של הרבה מאוד מהמרים בארצות הברית ובעולם, שאנחנו יכולים לשווק להם אונליין, אופליין, הכל ביחד. אנחנו רוצים אותם עם הדאטאבייס שלהם, עם היכולות שלהם, עם התקשורת לאנשים האלה. זה אחד הנכסים, עם הידע שלהם. אפשרות שנייה, זה שנתקנה על חברת מידיה. האמת היא שאנחנו לא כל כך רואים את זה כאפשרות, אבל אנחנו יודעים לייצר מידיה, זו אפשרות. בגדול, החברה מייצרת את הנכסים שלה, מייצרת את הכנסות, ונמצאת על הכביש. אנחנו מגלים שבכל שנה אנחנו יותר על הכביש, אנחנו קיבלים הרבה מאוד פניות מאוד מעניינות, כל מיני חברות אפילו, לאו דווקא בתחום של הגמבלינג, מגיעים אלינו מחברות פרסום, מגיעים אלינו מאופרטורים, עושים איתנו ניסיונות, מכירים אותנו, יש לנו כבר מספר מערכות יחסים מעניינות עם רוכשים פוטנציאליים שממשמשים אותנו קצת. וזה בשלב הטיזר, כי נכנסים קצת מהר. כן. לכמה לקוחות אתם מגיעים היום מתוך הדאטאבייס הגמבלינג? אנחנו עוד לא גמרנו לסרוק את כל הדאטאבייס הזה, אנחנו מגיעים היום בערך ל-1.5% מאלה שסרקנו, שיחסית לתעשייה בין 1-3% זה הסטנדרט הסביר. אנחנו עוד לא התחלנו לבדוק את הגישה שלנו לכל אחד מהלקוחות. טוב, אתם לא הספקתם להגיע לכל הסגמנט? כן, ממש ככה. ולכמה מאלה שאתם פונים אליהם הופכים להיות לקוחות בפועל לאותם
אני אענה לך תשובה מאוד מתחכמת, אבל לא בכדי. התשובה היא שכנראה מספיק כי הם מחדשים את הקמפיינים. אין שום סיבה שבעולם שהם יחזרו ויקנו ממני עוד טראפיק אם הם לא מקבלים מזה ערך. אז לא תמיד הם מספרים לי, בגלל שהם קונים את זה בפורמט של מדיה ואני לא אפיליאט, לא תמיד הם מספרים לי. אז אני יכולה לתת לך תשובה אצל חלק מהלקוחות ואצל חלק לא, אבל אם הם חוזרים כנראה שמספיק. כן. במידה בחברה גדולה, צריך להגנסיס, אני מבינה אותך בשביל הדאטה בייס, כל וויל, כל וויל, בעצם כל השאר החברות שאתם מקבלים את הדאטה בייס, הם יראו בהם כמתחרה, והם אמרו שזה 50-50, הם יכולים לצאת מזה, ולא יראו את הדאטה בייס. שאלה נכונה, אי אין את הדאטה בייס, ושהדאטה בייס מגיע מהרבה מאוד מקורות. יש לי, כי אתה רוצה לדמיין את זה בצורה מאוד ציורית, הראשון שהביא את הליל, הליל שייך לו. אבל אחריו התפרצו עוד כמה אנשים שהביאו את אותו ליד, ושאותו שחקן משחק במשחק במספר מקומות. אנחנו מסכים דאטה בייס מאוד מאוד מכיל. עד כמה הפעילות הזאת היא באחוזים מתוך הדאטה בייס? על כל ליד יש לנו לפחות 2-3 עותקים. אז על הלידים, השתיים, השלוש, הם לא מחויבים כביכול. כרגע לא, אנחנו אומרים מיד כשאנחנו מקבלים את הדאטה בייס, הליד הזה לא תוכל לקבל הכנסה כי מישהו אחר מקבל עליו. אנחנו אומרים בצורה מאוד גלויה, אבל היה ומישהו ימשוך את הדאטה בייס, מה שלא קרה לנו עד היום, אנחנו נוכל להביא את הליד הזה חזרה, תכף מישהו אחר ומישהו אחר יעבור לקבל עליו. אבל כולם שם בסופו של דבר, כל החברות שאתם עובדים גם היום, הם לא מעוניינים לעבוד ביום של האקזיט. ביום שהחברה תיקנה, הפעילות של שיגולימה תהיה אקסקוסית כדי שיקנה אותה. זה נכון. שאלה מה יהיה אז המודל? האם הם ייתנו אותנו ואנחנו נמשיך למכור מידיה, או שייתנו אותנו ויתנו את כל האנרגיות ואת כל השיווק לתוך הברנדינג שלהם? אם ניכנה על ידי סיזר, סביר שזו אפשרות השנייה. שאלה אחת, הפרסונליזציה של הלקוחות שקובעים את הלידים, המחיר שלהם זה? אנחנו לא קונים את הלידים, אנחנו משתמשים. לא, כשאתם מוכרים. כשאנחנו מוכרים. יש קומדיים ויש פחות. אני אומר לך את האמת, אנחנו מוכרים את הטראפיק שלנו במחיר של בין חצי דולר לדולר לפתיחה של אימייל אחד. אז המחיר הוא לא תמיד זהה, זה גם פונקציה של האזור שממנו קונים, גם פונקציה של כמות שקונים מאיתנו, אבל כשאלה המחירים, זה הטראפיק. לא, אבל ברמת הפרסונליזציה, אני יודעת שמישהו פוטנציאל כבד, כולם בפוצלת, כי אני יודעת על כולם מספיק. אני לאט לאט, אל שאני מוכרת, אני יודעת על כולם מספיק בשביל שכולם יהיו רלוונטיים, אנחנו לא יורדים להבין. רגע, לפי הנחשי, יש לכם בערך 100,000 פעילים? הרבה יותר. 100,000 לידים פעילים? בוא נפריד, יש מי קונה מאיתנו את הטראפיק ומי ליד מתוך הדאטאבייס, על מה אתה שואל? אני אומר שזה בערך 50 דולר. ניקח חצי דולר לילדים שחזרה כך, אני לא יודע שני אנשים לעשות מפתחים. לא, זה אומר שאתה... תודה לזה, סעד יותר מ-50,000 דולר כבר, אבל זה אומר שנמכרו פתיחות של איקס לקוחות במודל הזה. נמכרו פתיחות אימייל של איקס לקוחות של 100 או 70 או 150 או 60 אלף לקוחות בחודש הזה, על פי המודל הזה. בפועל אנחנו גם מייצרים נכסים שאנחנו שוקלים, אנחנו מייצרים שחקנים במקומות אחרים וצריך מתחילים לצבור בשביל הרב שר, בתור אפילייטים, אנחנו עוברים חלק מהשירותים על בסיס אחר, אבל זה הרעיון. שרון, למה מיועדת ההשקעה ומה המודל? ההשקעה, על הפרטים של ההשקעה אני חושבת שיותר נכון שאמיר יוביל את זה. אנחנו כרגע נמצאים במצב שארצות הברית עומדת להיפתח. ארצות הברית נחסמה להימורים לפני 7 שנים, קצת יותר, קרוב ל-6-7, והעולם השתנה מאוד. כשארצות הברית הייתה פתוחה, השוק הכי גדול באופן חד משמעי ארצות הברית, כמות הכסף שזה גלגל וכמות הפעילות שהייתה הייתה מאוד גבוהה, ואנחנו רואים את זה קורה שוב בטווח של השנה, שנה וחצי הקרובות. ואנחנו רוצים להגיע לשלב הזה שבו נספור את השחקנים לליגה הגדולה, אנחנו רוצים להיות גדולים מספיק. כלומר, מה שאנחנו צריכים היום זה להגדיל את החשיפה שלנו, את הנראות שלנו ואת המכירות שלנו. זה מיועד בעיקר לצוות מכירות, יותר נוכחות בכנסים, יותר פרסומים, יותר חשיפה. במקביל זה, ברגע שאנחנו מגדילים את המכירות, אנחנו עושים עוד קצת אופרציה, לא ביחס של אחד לאחד, בשביל לתדבר את הקמפיינים האלה, בשביל באמת לתפעל את המכירות האלה ולספק אותן.
ואנחנו בוודאי נמשיך לפתח את הטכנולוגיה, אבל הרבה פחות את הבסיס יש לנו. ודאי נצטרך להתחזק ולהחזק, אבל זה לא מה שאנחנו עושים היום. אנחנו עושים שיווק ומחירות ולרוץ קדימה. אגב, אני אסכר שוב הם נמצאים בדאטאבייס בחלקים יותר קטנים, יש לנו יותר ארצות הברית מאשר מזרח אסיה. גם השיווק להם הוא שונה, גם הלקוחות שלהם הם שונים, שם עוד לא הגענו. אם אנחנו מדברים על מקורות של דין אקספלור, זה אחד מהם. אם אפשר בגסות, כמה מספר ה-66 מיליון שלכם באחוזים בשוק ארצות הברית? ובגדול, כמה זמן אתם מעריכים לסריקה במחורת של כל הדאטאבייס עד ל-100% נקרא לזה אינטרנטיישן? בגסות כחצי, זו הערכה מאוד, לא לגמרי לא נוססת, אבל היא קצת גסה. והזמן לסריקה הוא לא כל כך זמן, הוא פוקוס. אם כרגע משאבי החברה, בשביל שהחברה באמת תייצר הכנסות ותהיה מאוזנת כלכלית, אני משקיעה כרגע את כל המשאבים של החברה, ולייצר את הבחירות ולדבר את הקמפיינים. לכן הסריטה של שאר הדאטה כרגע משנית בחשיבות שלה, אני עושה ככל יכולתי בתוך המצב הזה. זה ה... אם אחר בבוקר שוב בארצות הברית נפתח פה, כמה זמן אתם מוכנים לעשות כל הדאטאבייס? מבחינה טכנית? הטכנית זה קיים, זו שאלה של תהליכים. זה יכול להיספר, אם שמים על זה מספיק משאבים, זה יכול להיספר בשבועות. אם צריך לשים על זה יותר, זה יכול להיספר פחות, או זה יכול להיספר בחודשים. אבל זה לטווח שלא זה מה שיעצור אותם להגיע לשוק. אנחנו גם אנחנו נשב לספור אותם ביד, אנחנו נכין אותם לשליחה. כן. אמרת בהתחלה למי שהראשון שמוביל את המחירים הוא מקבל על זה כסף. השני והשלישי הוא לא מקבל את שום דבר? הם לא מקבלים על הליד הזה. הם לא מקבלים על הליד הזה. הם לא נותנים לכם את הליד הזה בחינם? הם לא נותנים לנו את הליד, את הליד הזה כבר יש לנו. כשהם שולחים אליי רשימה, אומרים לו, את הלידים האלה יש לי, מישהו אחר מקבל עליהם כסף, את הלידים האלה אין לי, אני אקח אותם, ומהם אני אעשה כסף, ועליהם תקבל את חלקך. איך יודעים שאתם ישרים ולא סתם? זה מבוסס הרבה מאוד על אמון. אנחנו מסתובבים פה עם הפרצופים שלנו, והרבה מאוד שנים בתעשייה. אני חושב שאנחנו נוכל לראות את פרצופינו שוב, אם יש לי נרמה מישהו, אבל טכנולוגית יש להם אפשרות לשים כתובות ספציפיות שלהם בתוך הרשימה שהם נותנים לנו. כלומר, אתה פותח לטובת הבדיקה הזו כתובת שנקראת טסט את shybaton.com. אם אני אגיד על הכתובת שלך את זה כבר יש לי, מישהו אחר מקבל על זה עמלה, אתה יודע ששיקרתי. וזה נורא פשוט, אם אתה שם מספיק, זה נקרא סיד, אתה שם שם מספיק אימיילים מזהים כאלה, ואם אחד מהם פספסתי, אני לא אוכל לראות את הפרצופיות הבאים. פשוט ככה, זה כל כך רגיש, אנחנו באים לאנשים ואומרים להם, תנו לנו את הדאטה שלכם. זה, אני לא יודעת כמה אתם חיים את זה, אבל זה מנוגד לכל תפיסה. אנשים מאמינים שהנכס שלהם זה הדאטאבייס שלהם, וכשאתה בא ואומר להם, תן לי את הדאטאבייס שלך, אז אתה אומר לי, רק העיניים היפות שלך, למה? ואז הדרך להסביר להם, כלומר, אני אומר להם, אתה לא עושה מזה היום כסף, אנחנו יכולים לעשות לך מזה כסף, אנחנו סופר אדומים איתך. ברגע שנאבד את היכולת להגיד, אתם מכירים אותנו, אתם יודעים שאנחנו אדומים, ואתם יודעים שאנחנו מקצועים מספיק, בשביל שזה יהיה לכם כדאי, אנחנו נביא אותם. אז ממש לא כדאי לומר. טוב, יכול להיות שזה משהו שאמיר אולי צריך יותר להרחיב עליו, כל העניין של המודל העסקי ביחד להשקעה שאתם רוצים ונותנים. טוב, כמו שאמרתי קודם לכן, אנחנו במסגרת תהליך של בדיקה של ווילמה. החברה בהחלט מעניינת, ההשקעה עושה לנו ספר מהרבה מאוד היבטים. יש עוד נושאים שאנחנו רוצים לבדוק, אבל כבר היום אנחנו מתחילים לגבש קבוצה של משקיעים פוטנציאליים שירצו להיכנס להשקעה הזאת. המטרה שלנו היא לגייס בתוך הסיבוב הכולל שלנו, שרון לא ציינה, אנחנו מגייסים היום בין 500 למיליון דולר, 500 אלף דולר למיליון דולר, אנחנו מעוניינים לגייס ממקורותינו שלנו להביא 250 אלף דולר, ויש כאלה לנו נוכחות בהשקעה הזו, בסיבוב הזה. לגבי תנאי ההשקעה, זאת אומרת, מה השווי וכן הלאה, זה חלק מהתהליך מולם. יש איזשהו נתון שהם יוצאים איתו לדרך, כמובן, אבל זה עוד איזשהו תהליך שאנחנו צריכים כמובן לבדוק. מבחינת חברי הקבוצה, אנחנו בשיטה הקודמת, זאת אומרת, קובעים איזשהו רף תחתון להשקעה. הרף שלנו נע באזור, הוא לא סופי, הוא לא קבוע, אבל
אבל זה ינוע בדבר שבין 10,000 דולר ל-25,000 דולר ליחידת השקעה. כך שאפשר יהיה להיכנס, אני אומר יחידת השקעה, אבל זה לא בדיוק יחידת השקעה, אלא זה מינימום. זאת אומרת, אם הרף נקבע נגיד על 25,000 דולר, זה לא אומר שמישהו שרוצה להשקיע 30,000 דולר לא יכול, אלא רק לפלוט ל-25. אבל נכניס ל-25 וצפונה. אם הרף נקבע על 10,000, אז גם מי שיביא 15, נגיד לא עובד. אנחנו נחליט מה הרף, אנחנו נחליט סופית גם מה התנאים. בכל מקרה, בשלב הזה, כל מי שמתעניין, שרואה את עצמו כפוטנציאלי, שמזהה את העניין הזה, את ההשקעה הזאת, החברה הזאת, החברה שמעניינת עבורו כהשקעה, מוזמן לפנות אליי. אנחנו גם מתקשרים איתכם, דרך הבדיקה אנחנו מתקשרים תמיד עם חברי הקבוצה, ואנחנו מעלים נקודות ושואלים שאלות, אנחנו נפגשים בפורומים שונים עם היזמים כדי לשאול שאלות. מי שזה מעניין אותו, מוזמן לפנות ולהיכנס יחד איתנו לתוך התהליך ולתוך שלבי הבדיקה. עוד שאלות? שמון? אילי? אני... כאילו אולי... נכון להיום, כמה קבוצה, כמה גייסתם עד היום? עד היום, סליחה, כשהחברה הוקמה הגייסה בערך 850,000 דולר בסיבוב קטן של Friends and Family. קצת יותר מ-25% מהסכום הזה עדיין נמצא בבנק. זה מה שיש לנו היום. אנחנו יכולים להמשיך להתנהל. והסיבה העיקרית שאנחנו יוצאים היום, שוברים עכשיו בסיבוב, כשאנחנו רוצים להתנהל הרבה יותר מהר. אנחנו מרגישים שבשביל לנצל את ההזדמנות הזו שנוצרת עם הפתיחה של שוק ארצות הברית, יש את הטרנד של הרגולציה, יש את הטרנד של הקונסולידציות, אבל הפתיחה של ארצות הברית היא הדבר שבאמת יעשה שינוי בשוק שלנו, אנחנו רוצים להגיע לשם עם עולים הרבה יותר גדולה וחזקה. בעצם 850,000 עדיין יש לכם 25% אצלכם בקופה לצורך העניין. מה ששרון אומר, שלכאורה החברה יכולה להתנהל היום בלי סיבוב נוסף. חברה פחות או יותר מאוזנת, יש כסף בקופה, ממשיכים להתקדם בדרך שלהם. זאת אומרת שלאורך זמן הם הגיעו לתוצאות וכנראה שהם יוכלו להתקדם גם בלי דיקס. אבל יש פה איזשהו time to market, יש פה איזושהי הזדמנות להכניס סיבוב נוסף, לגייס עוד כסף, להגדיל משאבים, ובעצם להשקיע את רוב ההשקעה בשינוי. באמצעות את בדרך הזו, הם יתפסו את הרכבת הזו שקוראים לארצות הברית נובמבר, ומגביל את הטרנד הזה שקורה באתרי הלוטרי בארצות באירופה, ועוד שורה של מהלכים, דיברה על קונסולידציות בתעשייה, על חברות גדולות שמחפשות לקנות חברות יותר קטנות, על צורך של כולם, כולם רוצים את הטראפיק, בסופו של דבר, מי שיהיה שם ראשון, ייהנה מההזדמנויות האלה. אז לכן ההשקעה המתנגדות האלה. ולתנו כמשקיעים זה מעניין יותר מאשר, זאת אומרת, אם זה היה רק רעיון על הנייר בשלב הזה, או טכנולוגיה שעוד לא פותחה, או משהו שעדיין קיים, אבל עוד לא בדיוק עובד, כמובן שרמות הסיכון הן אחרות. כמה אמורים, אולי נדע רק לגבי פוטנציאל? זה רק אקסיט או עוד פעם? כמו ששרון אמרה, זו חברה של קשפלו, קודם כל. זאת אומרת, זו חברה שיכולה לתת איזשהו, ניתן את הנתונים של מה הצפי מבחינת הכנסות, רווחים וכן הלאה. מטווחים של שנה, שנתיים, שלוש וכיוצא בזה, שמעל לכל גם המטרה היא בסוף לדעת שיש איזושהי זווית יציאה עם פוטנציאל מספיק גדול בשוק, וזה כבר פרטה. מבחינת אקזיטים, המספרים הם, אני לא רוצה לחזור על המספרים, כמובן זה מספרים דמיוניים ומעוררי, אבל אלה המספרים בשוק, בתעשייה. זה לא שנזרקו פה לחלל מספרים שאין להם ביסוס, אלא עסקאות, סדרי גודל של 50, 100, 200 מיליון דולר לעסקה, זה לא משהו שלא קורה בתעשייה הזו וקרה, ואנחנו רואים את זה בחמש השנים האחרונות, לא בשנה האחרונה רק. מבחינת תחזיות קדימה, שרון, אני רוצה להוסיף. לא בפורום הזה ולא בפרטים, בגדול אנחנו מכוונים להכנסות של, לפורסין פיוטשר של 500,000 דולר, שלאט לאט אנחנו נבנה אותם, אנחנו יודעים איך להגיע אליהם, ואז החברה תישאר זאת אומרת 500,000 דולר זה הכנסות לחודש מתוך השימוש בטכנולוגיות ובשנים שיש לנו. אנחנו זמרים לא תמורת השקעה. סליחה? לא מקבלים תמורת ההשקעה. מפורדיות? לא. כמה אחוז? כמה, מה? חלק מהדיון זה לא בתהליך שאנחנו, מי שמתעניין שיעביר את הפנייה אליי, אנחנו גם נעדכן כמובן מה בסופו של דבר הדיל שנבנה עבורנו, או
כלומר, כמה, מה היחידת השקעה המינימלית, מה רף ההשקעה, מה כל הקבוצה מקבלת, ומה יוצא לכל אחד ביותר לזה כחלק יחסי. אפשר להתקשר לך מרווחים? כן, תכף, תכף. טוב, בסדר, תודה רבה על אביב ושרון.